וחם. כמה ים יכול להיות ים כשאין בו מים? אז מה אצלך? תגידי איך אתם שמים שמזכירים לך אותי. האם קורה ששורף לך בחזה? איך את עם הקפה בבוקר? התואר מכינה גם לי. אחרי כל כך הרבה כאב לי משכח שהלבד הזה כואב פחות איתך. אז אל תזכיר, אל תזכיר. כן, גם נאמרו דברים על איך הכל נגמר. מה שהצלחתי להציל עכשיו נשמע. חשבתי שאני נופל על הברכיים.